אני פגשתי את רומן השבוע בכלא, מצאתי בחור צעיר, מרשים, חושב, אמיץ, מתעניין, ואני מאחל לו שהתקופה שלו בכלא תהיה קצרה, ושאת כל התכונות המרשימות שיש לו, הוא יוכל לנצל בשדות הרבה יותר נעימים מאשר בתוך כותלי הכלא הצבאי. בזמן שהבן שלי היה סרבן, היו אחרים לידו, וזה נורא נורא תומך. ואני חושבת, במעשה אמיץ וענק, ואני אבל חושבת שהכוח של תנועת הסרבנות הוא דווקא יותר בשרשרת. אדם מעביר לאדם, מעביר לאדם. אני באמת חושבת שהרוע כל כך גדול, והאטימות כל כך רעה. הרעיון של סירוב משמעותי, סירוב שבא עם הצהרה. אני לא מוכן לקחת באיזה חלק. מאוד הזדהיתי איתו, נפגענו עם האסירים ב-82 ומאז בתקופות שונות, גם הבן שלי סרב ישב בכלא וגם חברים שלו, ואנחנו ממשיכים ללוות מאז עד היום. אני חושב שזה חשוב מאוד. כמה אנחנו זקוקים לשלטים שיצעקו עצור, ואותם אנשים, סרבני מצפון, שצועקים עצור, מסמנים לכולנו את המקומות שאסור להידרדר אליהם.